סדרת קרמל החדשה, או קולקשן שנקרא קרמל פיין ויינס, למעשה הגיע כתוצאה מצורך שלנו להבליט ללקוחות שלנו מהם העיינות הבכירים שלנו ומהם העיינות הטובים ביותר שעקבי קרמל מייצגים. אחדנו את כל העיינות האלה, את עיינות הסינגל ויניארד ואת עיינות הדגל שהם הקרמל מדיטרניאן והקרמל לימיטד אדישן לסדרת קרמל אחת. הנראות היא זהה, במקרה של עיינות הדגל אנחנו תחת איור היקבים, היקב בראשון והיקב בזיכרון, ובעיינות הסינגל ויניארד אנחנו עם איורי הכרמים הרלוונטיים לאותם הכרמים. אנחנו למעשה רצינו לשפר את הנראות של למשל סדרת קרם. באיזשהו מקום הרגשנו שאנחנו לא נותנים מספיק כבוד ליין, שהוא למעשה היין הסדרה הגבוהה ביותר שלנו. במקרה הזה מדובר בשיראז קיומי, יין הטור פרסים שלנו ואחד העיינות באמת הטובים ביותר שהיקב עושה. ולמעשה אנחנו פה שינינו את התווית והפכנו באמת סגנון יותר קלאסי, צרפתי, בולט יותר, ברור יותר. לדעתנו משדר יותר יוקרה שתואמת את איכות היין שנמצאת בבקבוק. לצרכנים שלנו נספר, אם אתם רואים את הבקבוק עם האיור או של היקב של הכרם, זה תחת השם קרמל. אני חושב כמובן שזו הסדרה שראויה לשם קרמל, שזו הסדרה הבחירה. החשיבות פה היא קודם כל לשם הסדרה קרמל במקרה הזה, כמובן קרמל סינגל ויניארד, זן הענבים ושירז, וכן, זה אותו שירז מכרם קיומי, אבל אנחנו מאחדים למעשה את כל העיינות שלנו בסדרה הגבוהה ביותר תחת, אם הם זניים, אז העיינות הזניים הטובים ביותר שלנו הם קרמל סינגל ויניארד, עיינות כרם יחידני, או אם מדובר באחד מעיינות הדגל שלנו, הבלנדים, המדיטרניאן והלימיטד אדישן. וכרגע העיינות, למשל הקברנה סוביניון, הוא קרמל קברנה סוביניון סינגל ויניארד. זהו הקרמל סינגל ויניארד קברנה סוביניון, זה היין, בקשר במקרה הזה כמובן זה קברנה סוביניון מכרם קיומי, אוקיי? קיומי ויניארד. היור פה הוא יור הכרם, קרמל זהו שם הסדרה, במקרה הזה זה סינגל ויניארד, לפעמים אנחנו יכולים להיות גם עם בלנדים, בין אם זה המדיטרניאן או הלימיטד אדישן. זה קרמל סינגל ויניארד קברנה סוביניון, והשם קיומי יורד למטה, החשיבות שלו היא בהחלט גבוהה, אבל למעשה כשאנחנו אולי בעתיד נפיק קברנה סוביניון מכרם אחר, מבנה התווית יהיה זהה, שם הכרם יתחלף ואיור הכרם יתחלף. בקבוקים מוספרים, מענות הטובים ביותר שאנחנו יודעים לעשות, ואנחנו מקווים באמת שהסדרה הזו מבטאת בצורה הטובה ביותר את מיטב העשייה בעקבי קרמל.